שלום, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. אם גם לכם ביטלו את הטיסה, אתם חייבים לשמוע למרסיון. זאת מסעדה שהמקום שלה סודי ומגיעים אליו בעזרת ואן. ואיך שנכנסתי הרגשתי בסרט הוליוודי. עוד לא הספקתי להתיישב וכבר הביאו לי קוקטייל ואוכל. אני ונריה קיבלנו קוקטיילים מעבילים. אבל חכו, השואו לא נגמר כאן. נכנסנו אחרי זה לחדר עוד יותר יפה. הרמנו לחיים והתחלנו בטיסה. הגענו לניו יורק סיטי, מנה ניו יורקית ומגניבה. ומשם לסין העתיקה. אבל המנה הייתה כל כך עכשווית. קלטתם שהיא הוגשה לנו בקומות? האמת שכבר פה התחלתי להתמלא. עברנו עוד ועוד בין מדינות ובין מאכלים שונים, ולמנות האחרונות כבר הגענו זוועים. הכל הוגש בצורה פנומנלית. הייתי במעל 100 מסעדות בשנה האחרונה, וחשבתי שאין כבר מה לחדש לי. אבל זו הייתה חוויה שפשוט פיצצה לי את המוח. אבל וואו, שהגענו לפריז. זה היה כל כך רומנטי. כל כך רומנטי, והייתי חייבת לצלם לכם את הזוג המושלם הזה. המוזיקה והאוכל היה כל כך מרגש, שנריה פשוט התחיל לבכות. אגב, אל תשכחו ללחוץ על עוקב בשביל עוד תכנים שווים וקשרים. לאט לאט המוזיקה התחילה לעלות קצב, ואז התחילה המסיבה. מלא אורות, מלא שמח. אפילו הביאו לנו טופים שרם ונריה השתגעו עליהם.